בסדר? אתם עכשיו יושבים וצופים בהכרזה, וזה לא רק הכרזה, זה גם עוד כמה דברים שאני רוצה לשוחח עליהם. אז אינטרו ומתחילים. סבבה, אז מתחילים, והדבר הראשון זה מה יקרה בפסח הזה. האם זה יהיה כרגיל? לא, הפעם זה יהיה שונה. השנה אני מתכנן לעלות סרטון כל יום למשך כל חופשת פסח, שזה אומר מיום ראשון, שזה 114 עד סוף פסח. ואני אקרא לזה פסח גיימינג. חבר שלי הציע לי גם את יציאת הגיימינג, אבל בתכלס זה נשמע מטומטם. אז כן, אני יותר מעדיף את פסח גיימינג. ומה שיהיה בפסח גיימינג זה בעצם אני משחק משחקי וידאו בפסח. והפעם אני רוצה לתת הזדמנויות לעוד משחקים להיות קודם, כמו תום החתול, משחקי תום החתול, כמו תום טיים ראש, תום גולד רן, קנדי רן, אפילו משחקים ישנים. יש לי משחקים ישנים של תום החתול באייפד שלי, אני יכול לעשות סרטונים על זה. ניתן גם הזדמנות לרוקט ליג להיות ראשון, ברול סטארס יש לי באייפד, רובלוקס, צמחים נגד זומבים, ונראה לי אפילו עוד. יש עוד כמה משחקים שמגיע להם להיות ראשונים. עכשיו, מה שהיה ראשון היה, קודם כל, פול גייז היה ראשון פעם אחת בסוכת הגיימינג, אז בחנוכיית הגיימינג מיינקראפט, בגיימינג בסוכה זה היה מריו קארט, ובחנוכה גיימינג פורטנייט היה ראשון. אני עכשיו רוצה לתת הזדמנות לעוד משחקים, אל תדאגו, פורטנייט כן יהיה, כי זה לא כמו גיימינג בסוכה שאני לא יכול לשחק פורטנייט. לא. זה כרגיל בבית. פסח גיימינג וחנוכה גיימינג זה בבית, פה, ולא בסוכה. וכן, ביום שישי אני בעצם אשלח פוסט של איזה משחקים אתם רוצים שאשחק קודם. ניתן לה הזדמנות למשחקים שאני לא משחק הרבה. אולי גם אסטרוס פליירום. אני חושב שגם לאסטרוס פליירום מגיע הזדמנות, כי אני לא כזה משחק בזה, אבל זה משחק טוב סך הכל. וגם יש עוד משהו. בינתיים זה, כל זה בינתיים היה פסח גיימינג. עכשיו, מה קרה לירינמן, אתם שואלים? מה קרה לי? למה אני פחות משחק פורטנייט? לאחרונה העונה, העונה עכשיו יותר טובה מהעונה הקודמת. אני אוהב את הנשק הזה שעפים איתו את הכנפיים, אבל נראה לי שהסירו אותו. לא יודע, אני לא כזה משחק פורטנייט הרבה, כי העונות התחילו לאחרונה, אבל העונה הכי טובה שעד עכשיו שיחקתי, העונות הכי טובות היו צ'אפטר 4, נראה לי עונה 3, ועונה 4 בצ'אפטר 4, וצ'אפטר 5 עונה 1, גם אחד הטובים ביותר ששיחקתי אי פעם. ותכתבו בתגובות אם אתם רוצים את ירינמן בחזרה. ואני לא יודע עוד על מה לדבר, והאמת היא, יש עוד משהו. מיינקראפט מצב הישרדות. מה קרה לזה? אני הפסקתי מאז הפרק החמישי. כן, הפסקתי מאז הפרק החמישי, ו אני לא יודע מה לעשות. רציתי אולי לחזור לסדרה ב-12 למרץ, אבל שזה שנה אחרי שהסדרה נוצרה. הסדרה מיינקראפט מצב הישרדות נוצרה ב-12 למרץ 2023, לפני שנה ומשהו, כמעט לפני שנה וחודש. ו כבר ה-12 במרץ, 2024, עבר.
פשוט שכחתי מזה לגמרי. ואם אתם רואים שיחזור גם לסדרה הזאת, בשמחה אני אחזור. אז כן, מה שדיברנו זה הפסח גיימינג, של מה יקרה למשך כל חופשת פסח, מה קרה לי ולפורטנייט, למה אני לאחרונה לא משחק הרבה פורטנייט, ומיינקראפט מצב הישרדות. עכשיו חיית אומודאצ'י, אני גם לאחרונה מתחיל פחות לשחק בזה, אבל כן, תכתבו בתגובות אם אתם רוצים שתשחק בזה. ודרך אגב, לגבי מחר, זה יום ההולדת שלי. כן, מחר זה יום ההולדת שלי, ומחר בערוץ יעלה לייב סופר סמש ברוס. נראה לי סמש ברוס, רוב הסיכויים של סמש ברוס. וכן, וכמובן, לגבי המונגס, למה אני לא מעלה סרטונים של המונגס לאחרונה? כי נראה לי שזה מוריד את הצפיות. אני רוצה שהצפיות שלי יעלו, לא ירדו. אני רוצה יותר צפיות, לא פחות. כן, כל יוטיובר רוצה את זה. וכן, זה בעצם מה שרציתי לדבר איתכם עליו. על מה הולך לקרות בחופשת פסח, למשך כל חופשת פסח. מה קרה ליארינמן. מה קרה למיינקראפט מצב הישרדות. אולי גם קצת חיית אומדאצ'י. והלייב יום הולדת שיהיה מחר. אז אם אתם מתרגשים לחופשת פסח, תנו לייק ותכתבו בתגובות. כמובן תרשמו לערוץ, זה לגמרי בחינם, זה יעזור מאוד לערוץ לגדול. אני רוצה להגיע ל-100 מנויים פה בירין גיימינג עד סוף השנה. כן כן, עד סוף השנה. ואם כן, אני ארגן מסיבה גדולה עם החברים שלי, כמו שאמרתי בסרטונים מהשנים שלי, שהם בטח היו ביותר פופולריים החדשים שלי. חוץ מאחד החדשים, טוב, לפני שנה, הטריילר שאני דיברתי בעברית. כן, זה בעצם, אני דיברתי פאנדאב, לא דיבוב אמיתי, הדיבוב האמיתי כבר זמין לצפייה, אל תדאגו. אבל בלי עוד חפירות, זה הסרטון להיום, תנו לייק, תרשמו לערוץ, זה יעזור, זה לגמרי בחינם. אני רוצה להגיע ל-100 מנויים עד סוף 2024, ונתראה מחר בלייב. יאללה ביי.